שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אני רובי יונה ואנחנו שוב בתוכנית האימות. כמו שהיינו אקשן פעם שעברה, אני מצפה שיהיה גם הפעם. אנחנו נעסוק ביחס של המשטרה כלפי ההפגנות, האם היחס הוא זה? אנחנו נעסוק גם בכתבי האישום של נתניהו. האם ראש הממשלה או אדם עם כתבי אישום יכול להרכיב ממשלה בישראל? ולסיום, לכינוח, יש לנו חבר'ה מאוד נכבדים, אורי זקי ועורך הדין כנרת בראשי, בדיון מי כאן הריבון? האם הריבון אלה שלטון הפקידים ובגץ או שמה העם? אז בואו נכיר את המתמודדות הראשונות שלנו להיום. נתחיל איתך אורלי, מה שלומך? אחלה. ברוך השם, בואי ספרי מעט לאלה שאני בספק שלא מכירים, אבל אולי יש בודדים. אוקיי, אני אורלי לב. בחיי יום-יום מנהלת מחירות. בת 54, אימא לשני ילדים. סבתא לחמישה נכדים, שאיכפת לה ממה שקורה פה במדינה, איכפת לה ממה שקורה בשטח, איכפת לה שתופרים פה תיקים לפעילי ימין ולראש הממשלה. שמוכנה לתת את הכל. אז הדברים מאוד ברורים, אני מתאר לעצמי שאת מאוד מאוד מגובשת בעמדתך, אני מיד אשוב אלייך. וטלי, מה נשמע? בסדר גמור. קודם כל תודה שהגעת אלינו, טלי שמיר, בואי ספרי מעט על עצמך. שמי טלי שמיר, אני דוברת הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. אנחנו גוף שנלחם באלימות שלטונית בישראל, בין השאר באלימות משטרה. ומה את חושבת לגבי ההפגנות? האם היחס הוא זה? ממש בקצרה? בגדול כן. אוקיי, אז אני אזכיר לצופים בבית שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, ואת התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אז לפי חוקי הפורמט יש לכל אחת מן הצדדים 90 שניות להביע את עמדתה. נתחיל איתך, 90 שניות, זו המצלמה שלך. ובכן, אז בוועד הציבורי נגד עינויים בישראל יש לנו פרויקט משטרה שנלחם באלימות משטרתית כבר 5 שנים. טיפלנו ב-150 תלונות על אלימות שוטרים, ואנחנו יכולים להגיד שמשטרת ישראל באופן גורף לא מפלה בין מגזרים שונים, ימנים, שמאלנים, שחורים, לבנים, ערבים, יהודים, כולם סופגים מנחת זרועה של המשטרה. כשמדובר בפריפריה חברתית, באוכלוסיות יותר מוחלשות, אנחנו רואים הרבה הרבה יותר אלימות. אוקיי, זה דברים באמת ברורים. את אומרת שאת מבחינתך לא רואה איפה ואיפה, להפך, את רואה אכיפה זהה, ואפילו יותר מזה את אומרת שיש שימוש יתר בכוח של המשטרה. בהחלט, שימוש ממש מוצא בכוח. אני חושב שיהיה לנו עימות מאוד מעניין, אני אעבור אלייך אורלי. אותו נוהל, 90 שניות להגיד את עמדתך, האם את חושבת שהיחס של המשטרה כלפי ההפגנות מהימין, מהשמאל, החרדים, הוא זהה? בבקשה. טוב, במקרה הזה אני חולקת על טלי לחלוטין, כי בתור פעילת שטח ובתור מארגנת הפגנות, שכרגע במשך שבועיים נמצאת מול הבית של יד בן ארי, אני רואה את ההתנהלות של המשטרה, היא לא אלימה שם, אבל בכל זאת יש שם אלימות מילולית. אני רואה את ההתנהלות של המשטרה בשאר המקומות, אם זה בקיסריה, אם זה בבלפור, אם זה בשאר המקומות. היא לגמרי, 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 לא זהה למול השמאל או הימין. זה אפליה, אפליה שאי אפשר להגדיר אותה. פשוט זה משהו שהוא לא ניתן כרגע להבין למה זה קורה. אז אני חולקת לחלוטין על טלי, כי אני חושבת שטלי צריכה להיות בשטח כדי להבין את השטח ולראות התנהלות המשטרה. אוקיי, אז אם אני לוקח את הדברים שלך, באמת, את בדעה הפוכה, את אומרת שיש איפה ואיפה, היחס של המשטרה כלפי ההפגנות הוא איננו זהה. אני רוצה לקח אותך למקום היותר אישי. את, היה לך דיון ממש לא מזמן בבית משפט בראשון לציון, נכון? את מוכנה למעט להרחיב לצופים בבית? מה זה מעט? אני צריכה פה תוכנית שלמה. אנחנו ננסה לקצר את זה בכל זאת. כן, הגיעו אליי שוטרים ביום חמישי, לא היה מובן, אחרי שהגעתי מחקירה במשטרת שדות. על ההפגנות בבית של יד בן ארי, ואז הגיעו אליי שתי שוטרים, הביאו לי צו להגיע כבר ביום ראשון, כבר ביום רביעי, זאת אומרת זה היה ביום חמישי, להגיע ביום רביעי והטענה של המשטרה הייתה בעצם? שהיועמ"ש הגיע לבית הדין, לבית המשפט ברמלה, והוציא נגדי צו הטרדה מאיימת. ועם הצופים בבית שטרם יצא להם לשמוע את הסיפור, מדובר על הבן של בן ארי, נכון? על הסרטון, את מוכן מעט לפרט? אנחנו ביום הראשון של ההפגנה מול הבית של יד בן ארי, הגיע אליי ילד. ילד שאני בסרטון הגדרתי אותו כאנרכיסט. לא הגדרתי אותו כבן של יד בן ארי. לא הגדרתי אותו, לא אמרתי. גם במשך חצי שעה של הסרטון, של הלייב, לא אמרתי הבן של יד בן ארי. עד שהבחור הגיע אליי ואיים עליי ואמר, אם את תמשיכי להשמיץ את אימא שלי, אני אטפל בך.
יש גם, אני חייב לציין, שעורך דין אילן ציון גם הוציא הקלטה של אחד מן העדים ששמע את הבחור נכון. מזדהה כבנה נכון. של ליאת בן ארי. בדיוק באתי להגיד, הוא התקרב לאחד הפעילים. איך זה קשור אבל לנושא של הדיון? כיוון שברגע שעכשיו זימנו אותה לחקירה, על אלימות משטרה, לא רק על אלימות משטרה, המשטרה היא בעצם גורם אחד שמי שמפקח עליו זה היועץ המשפטי לממשלה, עד כמה שאנחנו יודעים בישראל. אז אם היועץ המשפטי לממשלה הוציא צו מעצר לאורלי לב על משהו מסוים, אני מתאר לעצמי שזה אמור להיות מהצד השני גם, כמו שאת טוענת, שאין איפה ואיפה. יש דבר כזה גם בצד השני? אני כרגע לא מכירה מקרה כזה באופן ספציפי, אבל אם תעברו על האינטרנט, כל שבוע מהפגנות השמאל יש עשרות סרטונים של אימות שוטרים כלפי אזרחים, מכתזיות, שזה דבר שיכול להרוג, בואש, גז פלפל, טייזרים, מכות, אנשים שעברו איברים, אנשים נעצרו מעצרי שווא, אנשים הובלו לדיונים אזוקים בידיים וברגליים. כלומר, אם אנחנו לוקחים למשל לא את אלים? ההפגנות של החרדים, ואנחנו לוקחים את ההפגנות בבלפור, גם בהפגנות של החרדים? את לפי הראות שלך, את באמת חושבת שההפגנות בבלפור מקבלות את אותו היחס מהמשטרה? יכול להיות שאם תמדוד את זה, יש איזשהו שינוי מילימטרי, אבל זה לא משנה, אנחנו בעד. אם, אתה יודע מה? יכול שואל, להיות שבגלל תשום לא את הלב, שמקבלות ההפגנות האלה בשבועות האחרונים, המשטרה קצת יותר שמה לב ומנסה להיות פחות אלימה, אבל אנחנו בעד שהמשטרה תהיה פחות אלימה כלפי כולם, גם כלפי חרדים, גם לעשות? כלפי אורלי לב. אגב, אורלי, אם את מרגישה שננקטה מנגד אלימות משטרית, מוזמנת לפנות אלינו. אנחנו בוועד נגד עינויים נשמח לייצג אותך. אנחנו מגנים על כולם מפני אלימות המשטרה. מה שאני מציעה לעשות זה שמחש תעבור רפורמה. מה את ממליצה לעשות כשאנחנו רואים שצירים מרכזיים כמו קינג ג'ורג', קרן היסוד, ורחובות ממש מרכזיים אני לא יודעת, אני לא שוטרת. ברשותך, כן. מה את ממליצה לעשות ברגע שאנחנו רואים שהמשטרה לא מצליחה לפנות את המפגינים, שהם עוקרים תמרורים, שהם מתגוננים ומתגודדים מול מכתזיות, שהם נותנים לילדים קטנים להתעורר בלילה ולא נותנים להם לישון אחרי שעה 11 שיש חוק במדינת ישראל, מה את ממליצה למשטרה לעשות? לא לנהוג באלימות כלפי אזרחים, זכותו של כל אדם לכבוד. הבנתי מה לא, מה את כן מציעה לעשות? אני אינני שוטרת, אבל למשטרה גדולה וחזקה כמו משטרת ישראל, ישנם אמצעים לפיזור הפגנות שאינם אלימים ולא מפרים. אני אשמח לשמוע לא מפרים, אז זאת אומרת, אתם בעד שיפרו את זכויות המפגינים אני רוצה, האלה אולי, ולא... אולי אנחנו נלמד, אני והצופים כן. בבית, על דרכים אחרות שבאמת ניתן לפזר הפגנות. אני לא יודעת, אני לא מומחית לפיזור הפגנות, אני מומחית לאלימות שלטונית. אני רק יודע מומחית לאלימות שלטונית. אסור לחסום צירים. משטרת ישראל היא משטרה מאוד מאוד אלימה, ואחת הסיבות לזה היא ששוטרים אלימים לא נחקרים. בשש השנים האחרונות שוטרים הרגו 17 אנשים והוגש כתב אישום אחד. 17 אנשים... חשוב לציין לצופים הבאי שאנחנו יודעים ששוטרים רבים מרביתם, הם עושים את עבודתם נאמנה. מסכימה איתך. ואין לנו שום טענה אליהם. אנחנו מדברים ממש על נקודות מסוימות. אנחנו מדברים על הרבה... רוב השוטרים, כנראה שוטרים נהדרים, עושים את עבודתם נאמנה, אבל יש לנו הרבה שוטרים אלימים. אז אני רוצה לתת לשתיכן ברשותכם. 150 תיקים שאנחנו הגשנו תלונות על אלימות משטרה, ורובם ככולם נסגרים בלא כלום. אני רוצה לתת לשתיכן אולי הזדמנות לשכנע אחת את השנייה. אני לא בטוח שזה יצליח לקרות, אבל אנחנו יכולים לנסות. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שעדיין אתם יכולים להצביע, להשפיע, או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך האתר, ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אז אני עושה מהפריים לכמה דקות, ובואו נראה מה יהיה כאן. בבקשה. אוקיי, אז אורלי, שוב, כאמור, כמו שאני אומרת, אני לא חושבת שהמשטרה אלימה יותר באופן גורף בהפגנה של מגזר מסוים לעומת מגזר אחר. כל המגזרים סופגים את נחת זרועה של המשטרה בצורה דומה, ואנחנו צריכים להילחם באלימות המשטרה באופן גורף, בלי הבדלי דת, גזע, מין או דעה פוליטית. א', זה נכון, אבל טלי, אני חולקת עלייך, שוב אני אחלוק עלייך, ואני חושבת שאני אמשיך לחלוק עלייך, כי את לא פעילת שטח, את לא נמצאת בשטח, את נמצאת כנראה באיזשהו משרה. אני מקבלת תלונות, אנחנו לא עומדים בקצב התלונות שאנחנו מקבלים כרגע מאנשים בהפגנות. אנשים שוברים איברים, אנשים נעצרים במעצרי שווא, אנשים מושפלים. ואת אמרת שיש אלימות מילולית בהפגנות שלכם, אנחנו רוצים לדעת. את היית בהפגנה וראית איך אותם אנשים שכנראה פונים אלייך בתלונה, איך הם מתנהגים? אני ראיתי... הם פונים אלייך כי הם רוצים לפנות אלייך. קודם כל זכות... הם מביאים את האלימות של המשטרה אליהם, בעצם העובדה... אז את אומרת שזו אשמתם שהמשטרה אלימה כלפיהם? תקשיבי, אני הייתי בעשרות הפגנות בתוך השמאל, ואם אני הייתי שוטרת,
הייתי מתנהגת אותו דבר. אוקיי, אז אותו הדבר. אז היה צריך להיות מוגש נגדך כתב אישום? לא, צריך לעשות הפרד ומשול. מה, שוברת דברים? מה היא עושה? לא הייתי שוברת לאף אחד כלום. אז שוטרים עושים את זה? אבל כן הייתי עוצרת. מה זה? לא. מה זה להוביל מפגינים לתוך שביל צר ולראות עליהם במכתזית שיכולה להרוג אותם? אני הייתי בתחנת משטרה. זה מדדי? אני הייתי בתחנת משטרה וראיתי שוטרים עם שריטות בידיים מההפגנה הקודמת של השמאל ששרטו אותם בידיים. הימין לא נוהג ככה. אזרח? הימין לא שורד שוטרים. הימין לא בא בתור איזה... לא שייך? זה לא שייך? אם... לא, אם אני יגיע לא מתעסקת באלימות אזרחים. אם יגיע אזרחים. שוטר להפגנה של הימין והתנהג באלימות, ואנחנו נבוא ונתלונן, יהיה צדק בעניין. יש... למה ש... אצלכם יהיה צדק? צריך לעשות, כי אנחנו לא אלימים בהפגנות שלנו. ההפך, אצלנו בהפגנות, שרים, נותנים אהבה, באים מאהבה. רגע, סליחה, יד אל חלק, ילד אוטיסט שהסתובב לו במזרח ירושלים, אלים? אל תביא לי. המשטרה ירתה בו והרגה. אנחנו מדברים על עניין עקרוני. אני מדברת לך על הפגנות. אני מדברת איתך על הפגנות. אוקיי, אז מכתזיות. צריך להיות מציאותי. סוסים שבועטים באנשים. צריך להיות מציאותי. רגע, ומה עם הפגנות חרדים? מה קורה בהפגנות חרדים? אני מפנה אותך למקרה של חיים איינהורן, זה לקוח שלנו, דיון מאוד מעניין שהיה בבג"ץ. הייתה הפגנה של חרדים, הוא סתם היה במקרה בצד, עברו שוטרים, נתנו לו אגרופים, שברו לו את המשקפיים, הגיש תלונה במח"ש, שום דבר לא קרה. עוד הפעם. מח"ש לא חקרה כלום, לא אספה מצלמות, לא תשאל העדים. אני מפה אומרת לך שאני מבזה את ההתנהגות הזאת כלפי החרדים. כלפי החרדים, כלפי אתיופים, כלפי הפלסטינים. כלפי ימין. אבל יחד עם זה, אבל יחד עם זה, אין איפה ואיפה, המשטרה אלימה כלפי כולה, ואנחנו צריכים להילחם בזה יחד. אם יש הפגנה שמאלנית, הפגנה של אנרכיסטים, שבאים ומפגינים, גם לשמאלנים וגם לאנרכיסטים מותר להפגין, לכולם מותר להפגין. ומביאים פה הסתה מוחשית נגד יאיר נתניהו ונגד פעילי ימין ונגד בנימין נתניהו. גם בהסתה? צריך שהמשטרה תעצור את זה במיידית וגם צריך להפעיל פה אלימות. אבל אין לזה עוררים. אנשים שהמשטרה סתם דוחפת ובועטת בהם ונותנת להם מכות, זה אנשים שמגיע להם לחטוף מכות? האנשים האנרכיסטים באים לבלפור ולקיסריה ולרוטשילד ולכל מקום בתור... ההתחלה שלהם מתחילה באלימות, היא מסתיימת באלימות. את יודעת מה? בסדר, רגע, את היית בהפגנה של השמאל. אני הייתי בהפגנה, זה לא שייך. אני הייתי, אבל זאת לא נקודה. אני הייתי נוכחת. אוקיי, את יודעת מה? אני ראיתי מה קורה שם. אז שמח"ש תחקור. לא, ואם השוטר מפגין אלימות, זה מגיע להם. כי ככה צריך להיות. אם יש אשם, אוקיי, אם מגיע להם, אז שמח"ש תחקור. ותגיע שתגלה. שמח"ש תחקור. בבקשה, אבל פעם אחר פעם. שמח"ש תחקור. שמח"ש תחקור. ותחקור ותגלה. את הצד הנכון. מה זאת אומרת? מח"ש היא מחלקה לחקירות שוטרים. כשאנחנו פעילי ימין באים ומתלוננים, שיקחו לתשומת לבם גם את התלונות של הימין. לגמרי. אני לא חושבת שמישהו... אני מזמינה אותך לבוא אלינו, אנחנו נעזור לכם להגיש תלונות למח"ש, אנחנו נלווה אתכם, ואתם תגלו את אוזלת ידה של מח"ש. את לא חיה במציאות. תיק אחר תיק נסגר בלא חקירה. את לא חיה במציאות העכשווית. אדם ספג אלימות בגלל שהוא עבר עבירה. שאלתי אותך שאלה ואני מצפה ממך לענות לי. מתי פעם אחרונה היית בהפגנה? לפני שבוע. אבל זה לא שייך, אני לא הולכת להיכנס לתחת חשוב לי לדעת, יכול להיות שזה היה הפגנה של יפי הנפש. אני פה מייצגת ארגון שנלחם באלימות משטרה כבר 5 שנים, אנחנו לא עומדים ברומס הפניות שיש לנו מאז תחילת ההפגנות עכשיו, אנחנו לא יכולים לטפל בכל האזרחים שפולים עלינו, שהושפלו, חטפו מכות ונפצעו על ידי משטרת ישראל, משמאל וגם מימין, מכל הצדדים, זה לא שייך. הארגון שלכם הוא ארגון שמאל או ארגון... הארגון שלנו הוא ארגון זכויות אדם. ארגון זכויות אדם שהנטייה שלו? הדיון פה על ימין ושמאל. חברות יקרות, אני רואה שהדיון הוא באמת באמת סוער. ותושבי מדינת ישראל מפני אלימות שלטונית. יש לנו ממש זמן קצר, אני רוצה לשאול שאלה קטנה. בתור ארגון זכויות אדם, מה שקורה עם אשת ראש הממשלה והביזוי המיני, שאני מניח שגם את ראית אותו, קריאות לאנוס אותה ודברים כאלה שקרו... אם מישהו קרא לאנוס אותה, הוא צריך להישפט על פי דין. אני מניח שגם את, כמו שאר אזרחי המדינה, ראו את זה בטלוויזיה, את המתנפחות הזויות והמזוויות האלה. ראיתי בובות מתנפחות, זה לא נראה לי כמו הטרדה מינית, זה אולי בטעם רע, אבל... אשת ראש הממשלה, האם לאשת ראש הממשלה לא מגיעות זכויות אדם, לא מגיעות לה זכויות אישה? ודאי, לכל... אז איפה הארגון שלכם שם? אנחנו מגנים מפני אלימות שלטונית.
אזרחי, אנחנו לא, אנחנו, הגוף שלנו לא עוסק באלימות של אזרחים פרטיים. אז אני רוצה לתת לך הזדמנות. כלפי רשות ממשלה, זה לא התפקיד שלנו. אתה יכול להעביר מסר לשותך. אלא ארגון שמגן על ראשת הממשלה. אנחנו יכול להיות נזמין אותם פעם הבאה. אני רוצה לתת לך את ההזדמנות להעביר מסר לצופים בבית, שאת רוצה שהם יחשבו עליו, יישארו איתו. 30 שניות לפי החוקים של הפורמט, זו המצלמה שלך. המסר שלנו הוא, מתוך כלל התלונות על אלימות שוטרים כלפי אזרחים שמוגשות למח"ש, רק 3% הגיעו בכלל לכדי כתב אישום. וזה אומר לכם איך מח"ש עושה את עבודתה. פעם אחר פעם מגיעות אלינו תלונות של אלימות משטרה כלפי אזרחים, בכל מיני מקרים, הרבה מהם גם בהפגנות, הרבה מהם בשולי הפגנות, אנשים שלא היו קשורים להפגנות. והבעיה המרכזית היא ששוטרים אלימים מקבלים ממח"ש אור ירוק להמשיך ולנהוג באלימות כלפי כל המגזרים, בעיקר מגזרים מוחלשים. ואנחנו צריכים להילחם יחד באלימות המשטרתית, ללא קשר לדעה פוליטית. רבה לך, טלי, זמננו קצוב, הצופים בבית כמובן רואים את הבאזר. אנחנו נותנים את אותו זמן בדיוק, 30 שניות אורלי, להגיד את עמדתך, מסר סיכום לצופים, בבקשה. המסר שלי הוא קצת שונה מטלי, ולצערי הרב, יש אנשים שהם לא כל כך מודעים למציאות העכשווית, והלוואי וטלי תהיה קצת מודעת למציאות העכשווית שקיימת, שפו לארגון שלה, ואני מקווה שהארגון שלה באמת לא ייקח צעד, לא שמאל ולא ימין, שיהיה אובייקטיבי, שילך זה, אבל אני יודעת בתור מארגנת מחאות של הימין, איך רואים אותנו בשטח, רואים אותנו כבבונים וכצ'חצ'חים וככה מתנהגים אלינו. תודה רבה לך אורלי, אני רוצה להודות לשתיכן, אני מניח שהמשך התוכנית הולך להיות גם מאוד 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 מעניין, מלא באקשן. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שלפני שאנחנו נצא לפרסומות, האייטם הבא שיהיה לנו על תיקי נתניהו. האם ראש הממשלה או כל אדם שיש לו כתבי אישום יכול להרכיב ממשלה? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו באייטם השני של תוכנית האימות. האם אדם עם כתבי אישום יכול להרכיב ממשלה? עד עכשיו זה היה אפשרי, אין שום מדינה אחרת שאוסרת על זה, אבל יש דיון האם אנחנו צריכים לשנות את המצב. בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך, דודו, מה שלומך? מצוין, מעולה. ברוך השם, בוא ספר מעט לצופים עליך, מעט. דודו לוי, בן 46, גר בגן יבנה, גדלתי באשדוד אהובתי, אבא לשישה ילדים, נשוי לליאת. ומבחינת הפעילות שלך בימים אלה, במה אתה עוסק? אני עוסק בסמנכ"ל בחברה פרטית, ובעיקר באהבת ארץ ישראל והגשמת. על זה אף אחד מהצופים לא יתווכח איתך, אתה מגובש בדעתך? בוודאי. מצוין, אנחנו מיד נחזור אליך. אלי היקר, מה שלומך? אהלן, אהלן, בסדר גמור, תודה רבה. בוא ספר מעט ככה על עצמך, לצופים הבית. אני בן 34, אני גר בתל אביב, במקור אני ירושלמי. אני במהלך חיי הייתי בכמה מקומות בחברה הישראלית, במקור אני בא בכלל מבית חרדי. מצביע נתניהו גם בעבר. היום אני עיתונאי. איפה אתה עוסק בעצם? באיזה גוף תקשורת אם אפשר לשאול? לא, אני לא עוסק. כרגע אני עיתונאי בערוץ 20 ברגע זה. אני די מתחיל למען האמת, וזהו בגדול. אוקיי, אתה מגובש בעמדתך? נראה לי שכן, נראה לי שאין פה יותר מדי מה, אתה יודע, צריך להפעיל טיפה את ההיגיון. אני רק באמצע, הצופים בבית, אני מזכיר לכם, אתם היחידים שמחליטים. יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להצביע, להשפיע, דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר. לפי חוקי הפורמט יש 90 שניות בהתחלה לכל אחד מן הצדדים להביע את עמדתו. אז אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. אהלן צופים יקרים, אני חושב שהנושא שלנו נושא מאוד חשוב. האם ראש הממשלה, האם יכול להיות פה ראש ממשלה עם 3 כתבי אישום? זה לא שאלה של חוק, האם מותר לו לפי החוק, אסור לו לפי החוק וכל מיני דברים כאלה, פשוט צריך להפעיל את ההיגיון. אני שואל אתכם הצופים, בן אדם, תחשבו על מי שאתם רוצים, שבינואר עוד כמה חודשים מתחיל אצלו בתיק שלו הוכחות בבית משפט, 3 פעמים בשבוע יצטרך להופיע שם עם סיכון שחלילה הוא עלול לסיים בכלא. כולנו נאחל לו שזה לא מה שיקרה. האם אתם חושבים שהבן אדם הזה פנוי לנהל, עזבו מדינה, את החברה שלכם? הייתם נותנים לו לנהל את העסק שלכם? לצורך הדיון אנחנו נגיד שתפרו תיקים לראש הממשלה, שאני חושב כמובן שזה שטויות, ותכף אני בטח נדבר עם דודו על זה, אבל נניח שתפרו לו תיקים וכולם רשעים וכולם מחפשים אותו. בסדר גמור, נגיד. הוא יכול לקבל עכשיו החלטות שלא לחשוב על עצמו? ואני רוצה להגיד לכם, ועם זה לסיים את ה-90 שניות, משפט שראיתי ממישהו חכם מאוד, קיים חשש, אני חייב להגיד אמיתי, לא בלתי מבוסס,
שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו ולא על פי האינטרס הלאומי. משום שהוא נמצא במצוקה מיוחדת הזאת, הכל כך עמוקה. זה אמר בן אדם שהוא לא נגד בנימין נתניהו. זה אמר נתניהו כשהוא היה ניטרלי. אוקיי, תודה רבה לך, הדברים שלך ברורים. אתה אומר שראש ממשלה או כל אדם, אם יש לו כתבי אישום, גם אם הוא לא הורשע, גם אם כתבי אישום יש יגידו מפוקפקים או תפורים, עדיין הוא לא יכול להרכיב ממשלה, זו עמדתך. אני חושב שחד וחלק מהצד השני הולך להיות גם רק בכיוון אחר. דודו, 90 שניות, את עמדתך בנושא, בבקשה. חוק יסוד הממשלה הוא חוק ברור והחריג בהיגיון ראש ממשלה. ראש ממשלה יכול להמשיך ולכהן על פי חוק גם תחת כתבי אישום. החשש המרכזי היה ניסיון להדיח ראש ממשלה על ידי הפקידות ובאמצעות תפירת תיקים. בדמוקרטיה לדאבונם של השמאלנים, העם הוא הריבון, ורק הוא קובע מי נבחרה ומי ינהיג אותו. בחוק הישראלי, אדם הוא חף מפשע אלא אם הוכחה אשמתו. ניסיון ההפיכה המתמשך שאנו חווים מעל קיץ 2015 הוא בדיוק המצב שממנו חששו המחוקקים. השמאלוקרטיה הישראלית שנואשה ממאמציה להשיב את הגמוניית השמאל לשלטון שדרך הקלפי, זיהתה את בנימין נתניהו כמרכז הכובד של שלטון הימין, והחליטה ללכת לו על הראש בכל הכוח, המנגנונים והאמצעים שברשותה בדיוק כמו מאפיה. אליטות שמאל, ביחד עם התקשורת שלקחה צד, הפרקליטות, יועץ משפטי ומושחתים לכאורה, אחרים, במדים ובמערכות האכיפה, כולם ביחד כשיטה תפרו ותופרים תיקים כנגד ראש הממשלה. הם עושים את זה כי לשיטתם, העם, אנחנו לא בוחרים נכון. כך הם סיכלו את מינויו של גל הירש מתפקיד המפכ"ל, ואני מקווה שיהיה תיקון בעניין הזה בקרוב. כך הם מנסים לסכל את ראש הממשלה הטוב ביותר שיש לנו עם פייק כתבי אישום. כתבי האישום האלה הם השחיתות האמיתית, וכל השותפים לניסיון ההפיכה הזה צריכים להיחקר בעצמם ולתת את הדין, וזה יקרה. את השמאלוקרטיה הזאת צריך לפרק באופן יסודי ושיטתי עד הסוף בכל דרך ואמצעי חוקי, ועם ישראל הוא עם חכם מאוד. הוא יודע טוב מאוד מה הוא בוחר. תודה רבה לך דודו, הדברים ברורים. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. האם אתה באמת חושב שעם כל כתבי האישום, ראש הממשלה יכול לקבל החלטות נקיות? חד משמעית כן. אני אשמח אם תוכל לתת לי למשל דוגמה שאתה רואה שראש הממשלה אכן לא שם את כתבי האישום כמשהו כלשהו שמפריע לו בשיקול הדעת. רואים את זה בעשייה. אני חושב שבנימין נתניהו מונע מאמת פנימית, צדקת הדרך, אהבת ישראל. הוא רואה חוט מקשר ארוך בין מדיניות קיר הברזל של ז'בוטינסקי עם חמשת הממים שלה, דרך הדוקטרינה של בגין ועד לאסטרטגיה הנכונה שהוא מוביל היום. אנחנו רואים את זה בהישגים, הישגים כלכליים כבירים, שהם הבסיס להתעצמות ביטחונית. עוצמה ביטחונית היא לא היא הערובה לקיומנו כאן בארץ ישראל, וזה תמיד לנגד עיניו. לזה הוא נאבק כל הזמן, על זה הוא נאבק כל בוקר מחדש, על המשך הקיום, על נצח ישראל בארצו. כלומר, אתה במילים אחרות אומר שהרצון, איך אתה הגדרת איזה שמאלוקרטיה, הרצון למנוע מהעם להחליט מי יהיה הריבון, מי ינהיג אותו, זה נטו עניין פוליטי לדעתך? נטו עניין פוליטי, ואני ארחיב עליו בהמשך, בוודאי. בסדר גמור, אני רוצה לשאול אותך שאלה קצרה. יש לנו את רובי ריבלין, שהיו לו, אם אני לא טועה, 7 כתבי אישום. יש לנו את אביגדור קהלני, יש לנו את מרים פיירברג, יש לנו את יעקב נאמן. אנשים שבעצם הסיתו אותם מהמסלול, והם לא הובילו את מה שהם היו צריכים להוביל, בעיקר במשרד המשפטים. ובסופו של דבר, עורבא פרח, לא היה שום דבר. אני מקווה ומאחל מאוד שזה גם המצב עם נתניהו, שהכל יהיה עורבא פרח. השאלה, האם הבן אדם הזה, כשהוא נכנס ללשכה שלו בבוקר, האם הוא לא רואה מול העיניים את מה שעלול חלילה להיות שהוא יסיים בכלא? אז אני אשמח, כמו שדודו נתן לנו דוגמאות, ללמה הוא באמת לא נגוע בשיקולים האלה, אני אשמח שאתה תיתן לי מהצד שלך מה שאתה חושב, החלטות כלשהן שנעשו. כל החלטה. אנחנו עומדים כרגע במצב שיש ממשלת אחדות, ומדינת ישראל על גבול של בחירות. איך הגענו לבחירות עכשיו? אני שואל שאלה אחרת. החלטה של ראש הממשלה, פעולה כלשהי של ראש הממשלה, שמעידה לטענתך על שיקול דעת פסול בגלל כתבי האישום. אז אני עונה לך, זה שראש הממשלה גורר אותנו לבחירות, זה לא בגלל שהמדינה צריכה בחירות, זה לא בגלל שהימין צריך... ראש הממשלה זה זה שגורר אותנו לבחירות? חד משמעית. אני מאמין שרבים מהצופים יחלקו עליך. בישראל היום, העיתון שלכולי אלמה משקף את דעתו של ראש הממשלה, הייתה כותרת ראשית בשישי או בחמישי האחרון, אם אני זוכר נכון, שהיה כתוב שמה שראש הממשלה, שהליכוד וכחול לבן יגיעו להסכמה, אם כחול לבן יסכימו שראש הממשלה ימנה את ה...
מפכ"ל הבא שהוא כבר מינה בעבר, את היועץ המשפטי שהוא כבר מינה בעבר, את פרקליט המדינה שהוא כבר מינה בעבר, אז לא יהיה יום של בחירות. אבל אני עד עכשיו לא מבין איך זה קשור לכתבי האישום. כי הוא חושב רק על איך למלט את עצמו מאימת הדין. אני רוצה פשוט שהצופים בבית יבינו, אנחנו יכולים לחזור על סיסמאות, אבל בשורה הסופית אני אשמח לקבל אינדיקציה שמראה איפה נגוע... ישראל מדינה אדומה, אתה יודע? אתה יודע שהיינו במצב הכי טוב ועכשיו אנחנו מדינה אדומה? שהייתה ממשלת ימין, היינו במצב הכי טוב. לא כשהייתה ממשלת מעבר, לא כשהייתה ממשלת ימין, על ההתחלה. איפה הלכנו לאיבוד? אתה יודע שיש פה 850,000 מפטרים? אתה חושב שהקורונה עכשיו והמדינה האדומה זה בגלל שיש לבנימין נתניהו כתבי אישום? הוא לא מתפקד. מה אתה אומר על הסכם השלום עם איראן? מדהים, ההישג הכי יפה שלו. זאת אומרת שהוא כן יכול לתפקד, או סלח לי, עם איחוד האמירויות? כל הכבוד לנתניהו, שפו גדול. אז אתה שם לב שמצד אחד אתה טוען ככה, מצד שני ככה? אני רק רוצה שתנסה לשכנע את חברינו. אני אנסה לשכנע, אבל רק אני אזכיר לצופים בבית ברשותך רק משהו קטן. יש באפשרות כל אחד מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור את המתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אני אצא מהפריים, אני אשאיר אתכם מספר דקות לבד, אולי מישהו מכם יצליח להשתכנע מהבן אדם השני, ואני אחזור. אני רק אגיד לך שיכול להיות שדברים הוא מתפקד טוב, דברים שלא, אבל בסדר, נדבר. אתה יודע, אלי, שנייה אחת. כן. אתה יודע, לפעמים כדי להסביר למישהו משהו, האם בעיה גדולה, אפשר לשפוט אותה במושגים קטנים, אז עושים drill down, ובעיה קטנה, כתבי האישום, שאנחנו מתעסקים איתם כרגע, אפשר לעשות עליהם zoom out. זאת אומרת, אז אם אני עושה zoom out, ואני מסתכל שנייה אחת על המציאות במדינת ישראל בשנים האחרונות, אני מזהה פה כמה דברים. מבבט מלמעלה, אני מזהה פה קרקע שיש עליה שנאה פתולוגית, קנאה, ויוהרה סמולוקרטית טיפוסית. שנאה, פתלוג, יש פה, אין לי שנאה לא בכלל לך, לנתניהו. אני לא אומר לך, אני אומר שזה מבוסס. אז בוא נדבר עליי. זאת הקרקע. יש פה ניסיון הפיכה מתמשך שהגביר מי, קצב. מי עושה ניסיון אז הפיכה? אז אני אסביר. גורמי שמאל. מי זה? גורמי רגע, תן לי להשחיל לך שאלה. שממומנות על ידי... תמשיך, שנייה. רק ישחיל שאלה. ממומנות על ידי קרנות זרות. תקשורת שמהנדסת לנו את התודעה, נכנסת לנו לסלונים. פרקליט שאיבד את הלגיטימציה בכלל להגיש כתבי אישום, הוא נסחט, הוא סחיט, ודי להבחין בדברים שפורסמו בשביבי ההקלטות האלה, שהוא מסתתר תחת צווי איסור פרסום, כדי להבין שהבן אדם הזה אין לו לגיטימיות לקבל בכלל החלטה להגיש כתבי אישום. אני יכול להשחיל לך שאלה? שנייה, יש גם מושחתים לכאורה במדים, במערכות האכיפה, שהם כולם קמו ביחד כדי להוריד ממש כמו מאפיה, את ראש הממשלה הטוב והמצליח ביותר שיש לנו עכשיו, הניסיון שלהם בהגשת כתבי אישום, הם אומרים דבר כזה. הם זיהו אותו כמרכז הכובד של הימין, הם רוצים להחזיר שלטון שמאל. הם אומרים, first we take Bibi, then we take the state control. זאת אומרת, קודם נוריד את Bibi, אחרי זה ניקח את השלטון במדינה. זה לא הגיוני. וזה גם פייק כתבי אישום, אם היה פה בשר. אני מקשיב לך, אני רוצה לענות לך, ותן לי גם כמה שניות להקשיב לי. תגיד, על איזה ניסיון הפיכה אתה מדבר? תקשיב לי שנייה, תקשיב מה שאתה אומר. שלושה אנשים דתיים שבנימין נתניהו מינה. אחד, דוקטור אביחי מנדלבליט, שהיה מזכיר הממשלה שלו, ישב לידו בשולחן הממשלה כמה שנים, והוא העביר אותו, הביא אותו כמועמד יחיד ליועץ משפטי לממשלה, והוא העביר אותו להיות היועץ המשפטי. שופט נשיא הבגץ לשעבר, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, השגור נגד למינוי, כי זה היה נראה לו קרוב מדי לתפקיד. זה בן אדם אחד שהוא חרדי, ומן הסתם הוא גם ימני. בן אדם השני, רוני אלשך, שנתניהו הלך להביא אותו מהשבק, הוא בן אדם דתי, מן הסתם גם ימני. בן אדם שלישי, שהוא שי ניצן, שהוא גם בן אדם דתי, ושנתניהו אמר עליו כשהוא מינה אותו, ששי ניצן הוא המועמד הראוי ביותר, חכם, ישר, משכיל בתחומו, הוא משכיל בכלל ומאוזן. אלה עושים ניסיון הפיכה, תגיד לי, השתגעת? הם שותפים לניסיון הפיכה. רגע. בוודאי. רגע. אני רוצה שתסביר לי משהו. הם אפילו חלק מהמובילים שלו. תסביר לי משהו. הם חלק מהנגררים אליו. תסביר לי, דודו, אתה נראה לי בן אדם חכם. תסביר לי שנייה. יושבים שלושת האנשים האלה, שנתניהו מינה אותם, שלושתם דתיים וכנראה גם ימנים. אז מה, הוא מינה אותם, אז מה, אבל אתה לא... רגע, והם יושבים בחדר, אתה לא רואה שיש פה פייק כתבי אישום. תן לי להשלים את השנייה. באמת, אתה לא רואה... תן לי להשלים, זה בית המשפט יגיד. אוקיי, יפה. תן לי להשלים שנייה. יושבים שלושה אנשים האלה ואומרים, אנחנו הולכים לעשות הפיכה, להוציא את הבן אדם שמינה אותנו, למה? כי יש איזה שמאל שאף אחד לא יודע איפה הוא, שהוא מתחת לאדמה, לא יודע מישהו מפעיל אותם, והוא, בגלל הוא זה שמפעיל אותם, אף אחד לא יודע מי זה. תגיד לי, זה נראה לך הגיוני? חד משמעית. אתה יודע מה, אני אשאל אותך, היה ואם נתניהו חלילה היה עושה עבירה, בוא, אני מקווה שהוא בסדר גמור. אבל נגיד,
תמיד אפשר להגיד את זה. זה לא אנשים מהשמאל ש... חברים יקרים, בגלל שהזמן שלנו מאוד מאוד קצוב, אנחנו יכולים עכשיו לאפשר את מסר הסיכום, 30 שניות שאתם יכולים להעביר מסר לצופים בבית. נתחיל איתך, מסר שאתה רוצה באמת שהצופים יישארו איתו לאחר הדיון הזה. צופים יקרים, אני רוצה להגיד לכם, אני בעבר הצבעתי כמה פעמים בנימין נתניהו, כשלמדתי בישיבה, הייתי יוצא מישיבה חרדית, בשקט, בשושו, הלכתי לספרייה באוניברסיטה העברית, קראתי ספרים על בנימין נתניהו. אני מעריך מאוד את הבן אדם, אין לי שום דבר נגדו, שום שנאה, שום כלום. במצב הנוכחי שלו, הוא לא יכול לנהל את המדינה שלנו. מדינה שלנו זה לא משחק, זה לא מקום לאמביציות, הוא לא, השיקול דעת שלו לא נקי, הוא לא חושב על מה שהמדינה צריכה. הראש שלו עסוק בינואר, הראש שלו עסוק במשפט. הלוואי שיצא זכאי, שיתחבר, תודה רבה לך, שיזוז, אנחנו עם בזר והצופים בבית רואים לחזור. שאף אחד לא מקבל שנייה אחת יותר מהשני. אנחנו נותנים זמן מסך שווה. אותו דבר אני עובר אליך, 30 שניות, מסר סיכום לצופים, בבקשה. אני חושב שכתבי האישום האלה אינם סבירים והם חלק מניסיון הפיכה ארוך טווח. כתבי האישום האלה לא הוגשו בתום לב. ואני רוצה רק לתת דוגמה. אם מישהו חושב שביבי, שאני חושב שהוא גאון, הצליח לכנס בחדר אחד באותו זמן, ככה בשקט בלי שאף אחד ירגיש, יועצי תקשורת, רגולטורים, אנשי מקצוע, רק כדי להעביר חוק לטובת בזק, כדי שבאתר וואלה, הקיקיוני, יכתבו איזה כתבה ששרה יודעת לאיפה תוגה, הוא לא מבין מה זה פייק כתבי אישום ואלה פייק. פייק כתבי אישום. תודה רבה לך דודו. חברים, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. אני מתאר לעצמי, אני שמח בשם ערוץ 20, ואני רוצה להזכיר לכם הצופים בבית שיש לנו אייטם אחרון להיום, ואייטם מאוד מעניין, עורך הדין כנרת בראשי מול אורי זקי. אנחנו נשוב מיד לאחר הפרסומות. תודה רבה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו באייטם האחרון להיום, והכי מעניין, שלטון, מי פה הריבון? האם הריבון זה העם, או שמה שלטון הפקידים ובגץ? אנחנו עם שני אורחים מאוד מאוד מעניינים, אורי זקי ועורך הדין כנרת בראשי. נתחיל איתך כנרת, מה שלומך? בסדר גמור. בואי קודם כל ספרי מעט לצופים שאני לא בטוח מי לא מכיר אותך, אבל אולי הבודדים שלו. מה, לספר על מה עצמי? מה את על עצמך, על פועלך, כן. אני סתם, אני אימא לילדה בת 5.5, שזה הדבר היותר משמעותי שיש לי בחיים, ובמשך שנים אני באמת מאירה בזרקור את ההתנהלות של הפרקליטות, התנהלות שלטעמי היא לא חוקית והיא חייבת בדיקה. שנים מאז פרשת קצב למעשה, אני דורשת גוף בודק חיצוני נשכני לפרקליטות. אני רואה, בתקופה האחרונה אני גם מפרסמת כל מיני דברים, כמו שעשיתי אגב לאורך כל השנים, ואני מאוד מקווה שבאמת הדברים האלה היום הם תופסים הרבה יותר זרקור, והם הרבה יותר מהדהדים אותם בציבור, ולכן אני מאמינה ומקווה שהדרישה הזו שלי סוף סוף תתממש. זאת אומרת, עם ההקדמה הזו אני בטוח שאת מגובשת בעמדתך ודעתך. לגמרי. אז אנחנו מיד נשוב אלייך. בשמחה. אורי, מה שלומך? אני מצוין, מה שלומך? ראשית, תודה שהגעת אלינו, אני מצוין. ספר קצת גם לצופים שאני מניח שמכירים אותך, מהפטריוטים ובכלל מהפעילות. בוא, מה אתה עושה בימים אלה? אני עומד, או ייסדתי ארגון שנקרא חזית להגנת הדמוקרטיה, שפועל למען הדמוקרטיה בישראל, ונגד מי שקמים לערער אותה. אני גם יושב ראש הנהלת מרץ, שזה הגוף הבכיר במפלגת מרץ, ואני אמשיך את כנרת. אני אבא טרי, חצי שנה, רק בגיל 45 התחלתי לרחל, בת החצי שנה, וזה הדבר הכי נפלא בעולם. אוקיי, אז אנחנו באווירה מאוד מאוד חיובית. אני רוצה שאנחנו ניכנס קצת ליותר אקשן, אז נתחיל איתך. 90 שניות, זו המצלמה שלך, עמדתך, האם מי שריבון כאן זה העם או שלטון הפקידים ובגץ? בבקשה. קודם כל, אין פה או-או. אין שאלה של מי הריבון, העם או בגץ והפקידים. שלטון העם בדמוקרטיה זה הדבר הכי בסיסי. דמוקרטיה, שלטון העם. אבל בדמוקרטיה בריאה יש גם מצד אחד, אצלנו, בשיטה שלנו, יש רשות מחוקקת ושנולדת מן הרשות מבצעת, שהיא נקבעת על ידי הרוב, ויש מערכת משפט שתפקידה לייצג גם את המיעוטים, את העם בכללותו, לא את רוב העם, אלא את כל העם. בדמוקרטיה מאוד מאוד בקלות אפשר להגיע למצב שבו הרוב שולט בצורה דיקטטורית למעשה. יש מקומות כמו רוסיה של פוטין, כמו טורקיה של ארדואן, כמו מקומות אחרים, שבהם לא סתם הלכו נגד מערכת המשפט. למה? הרוב בוחר בהם, הם נבחרו בבחירות דמוקרטיות והם ימשיכו להיבחר בבחירות דמוקרטיות, כי רוב העם תומך בהם.
אבל מערכת המשפט, מערכת משפט חזקה, נועדה על מנת לשמור על האינטרסים של כל העם ועל האינטרסים של צדק בסיסי במערכת. ולכן מערכת המשפט איננה עומדת בניגוד לשלטון העם, היא חלק משלטון העם, היא מבטאת את שלטון העם. אוקיי, תודה רבה לך, הדברים ברורים. אתה אומר לא רק שיש כאן שלטון העם, אלא המערכת המשפטית היא אפילו מחזקת אותו, אם אני מבין נכון. בלי מערכת משפטית חזקה ועצמאית, אין שלטון העם, יש שלטון הרוב. שלטון הרוב הוא דיקטטורה. כי הרוב לא תמיד, בדמוקרטיה אמיתית, זכויות המיעוט נשמרות על ידי מערכת משפט חזקה, על ידי תקשורת חזקה, על ידי חברה אזרחית חזקה, ועוד אלמנטים. קודם כל על ידי מערכת המשפט, בשלוש הרשויות המרכזיות של שלטון לפי מוטסקי. מסקרן אותך לשמוע את דבריה של כנרת? אני מעריך שהיא תסכים איתי. אני מעריך שלא. אז כנרת, אותו נועל, 90 שניות, הזדמנות להגיד לצופים בבית את עמדתך, זו המצלמה שלך. אז לא, העם לא שולט במדינה. זאת אומרת שהעם אמנם הולך לקלפי ובוחר את הנציגים שלו בממשלה ובכנסת, אבל בסופו של יום הוא לא זה שבוחר. יש לנו מערכת משפטית מאוד מאוד חזקה, יש לנו מערכת משפטית שלא העניין העצמאות שלה, העניין הוא שהיא משליטה פה את ה... היא למעשה שולטת בנו באמצעות זה שהיא מבטלת חוקים, היא מבטלת את ה... את ה... את החוק הקיים שנבחרי הציבור הם שבחרו אותו, ובאים אותם נציגי משפט מכובדים ככל שיהיו בבגץ ומבטלים אותו באחת. אם ירצו ינמקו, ואם לא ירצו לא ינמקו. אם ירצו יגררו רגליים, ואם לא ירצו לא יגררו רגליים. הם נותנים כוח לפקידים יותר מאשר הם נותנים אותו לעם, יותר מאשר הם נותנים אותו לריבון. עכשיו חשוב לציין שמערכת משפטית ומערכת אכיפת החוק, כמו גם הבחירה של הריבון, אלה אלמנטים הכי חשובים בדמוקרטיה. אי אפשר לוותר על אף אחד מהם, והביקורת כלפי אותה מערכת היא לא על מנת למחוק אותה, אלא היא על מנת ליישר אותה. ליישר אותה בצורה כזאת שהיא תתאים למדינה דמוקרטית ולא תהפוך לדיקטטורה משפטית. בתפיסה שלי, נכון להיום, אנחנו נמצאים בסוג של דיקטטורה משפטית, שבית המשפט העליון, שבסך הכל מדובר במספר נציגים שנבחרים על ידי ועדה לבחירת שופטים, ובדרך כלל ועל פי רוב, כחבר מביא חבר, הם אלה שהיום מנחים ומתווים לנו את הדרך שלא אנחנו בחרנו. תודה רבה לך. הצופים שלנו בבית, כמובן, הם רואים את הבאזר והזמן שלנו קצוב לכל אחד מן הצדדים, אז אני רואה שאכן דעותיכם בסופו של דבר כן מנוגדות, ואני אשאל אותך שאלה פשוטה, איפה את רואה את העניין הזה שיש כאן שלטון פקידים לטענתך בא לידי ביטוי בימים האלה שאנחנו עוברים כרגע? אני אתן דוגמה הכי הכי קטנה. אני אתן את היועץ המשפטי לממשלה. יועץ משפטי לממשלה ששואב לידיו סמכויות של ממלא מקום פרקליט מדינה, שזה ניגוד העניינים הכי מובהק שיכול להיות. אני לא יכולה לתת דוגמה יותר מובהקת לניגוד עניינים כזה. ובית המשפט העליון מאשר את הדבר הזה. כשאני רואה שופטי בית המשפט העליון יושבים בדין כשהם פוסקים בניגוד עניינים, ואין לי גוף אחר שיבקר אותם. זאת אומרת, ברגע שבית המשפט העליון נתן פסיקה בנושא מסוים, האם, ואנחנו יודעים שהוא נתן את זה תוך ניגוד העניינים, אין לי למי לפנות. כלומר, כמו שאמרת בתחילת דברייך, את, השאיפה שלך שיהיה גוף כלשהו חיצוני, שיוכל לגמרי. לפקח על משהו שלטענתך קורה פה והוא לא תקין. נכון. חשוב, יש כאן... אני רוצה רק ברשותך להגיד משהו קטן. חיים רמון היה אצלנו בתוכנית הקודמת, אבל גם דיברתי איתו בטלפון שבוע שעבר, והוא היה בהצבעה של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. והוא אמר לי, רובי, במידה ואנחנו היינו יודעים שדרך החוק הזה יבטלו לנו את חוקי הכנסת, אנחנו היינו מצביעים נגד. ואם אומר את זה חבר כנסת שהיה בהצבעה, אני מתאר לעצמי אבל חבר כנסת שהיה בהצבעה, אני חושבת שהוא היה צריך לשקול את כל השיקולים אז. זאת אומרת שכשהציבור נותן לו את הכוח, הוא גם סומך עליו שהוא ישקול את השיקולים האלה בזמן אמת. ואני רואה כאן, ואני אגיד את זה גם בעניין הזה, אני רואה כאן גם את אותה ממשלה שקיימת היום. אותה ממשלה שלא ביקרה לאורך שנים את המערכת הזאת, ואני הייתי בין מבקריה הגדולים של המערכת הזאת ב-2012, ולא קיבלתי גיבוי מהממשלה הזאת. כשאני מדברת על אנשים שביקרתי אותם, על מזוז שהוא היום יושב, הוא היום שופט בית משפט עליון, כשאנחנו זוכרים את המעללים והפעלולים שהוא עשה בפרשת קצב, ואני לא חושבת שאחד כזה אפשר להגיד שהוא גדול המשפטנים כדי שהוא יישב בבגץ. אז מותר לי להעביר ביקורת על בגץ בבלי שאני חשב אויב את העם, ומבלי זה שאני רוצה באמת להשמיד את שלטון החוק. כי שלטון החוק יש בו גם נושא, אלמנט מאוד מאוד חשוב, זה השוויון בפני החוק. ואם אני כאזרחית או כעובדת ציבור אחרת לגמרי שלא קשורה להם
למערכת אכיפת החוק או לבית המשפט העליון, אפעל בניגוד עניינים, יפעלו נגדי בסנקציות הראויות בחוק, וזה מה שצריך גם לפעול, כנגד אותם פקידים במערכת אכיפת החוק וכנגד השופטים. הם מאוד מאוד חשובים, כי אנחנו רואים ביקורת מאוד גדולה על מערכת המשפט, ומצד שני אנחנו שומעים שעצם הביקורת עצמה היא פגיעה בשלטון החוק, ואת אומרת שממש לא גם את בית המשפט ניתן לבקר? להפך, זו החובה שלנו לעשות את זה. הלקוח מספר אחד של מערכת אכיפת החוק ושל השופטים זה החוק והאינטרס הציבורי. וברגע שהם מפרים את הכללים ואת החוקים, הם פוגעים גם בחוק וגם באינטרס הציבורי, ויותר מכל, הם פוגעים בעיקרון השוויון. לו אני הייתי מבצעת חלק מהעבירות הפשוטות שביצעה לצורך העניין, לכאורה, ליאת בן ארי, היו חוקרים אותי, היו בודקים את הדבר הזה, ויכול להיות שגם הרישיון שלי כעורך הדין היה מוטלה לצורך העניין. במילים פשוטות, אם אני מבין נכון, את אומרת בצורה ברורה, ליאת בן ארי, על פי ההתנהלות של כל עבירות הבנייה שלא נחקרו, זה לא רק עבירות בנייה, זה נלווה לזה, נלווה לתוך עבירות הבנייה גם עבירות לכאורה, כן? אבל אנחנו נגיד לכאורה עד שיבדקו את זה, חייבים לבדוק את זה, ויכול להיות שזה לא נכון, ויכול להיות שזה נכון. אז אני כיוון שזמנו ממש קצוב, אני רוצה גם לשמוע את דבריו של אורי. אתה צודק, וזה נהיה הכל טוב. אני רוצה לשאול אותך מבחינת מה שקורה כאן, ניגוד העניינים הזועק לשמיים שהיועץ המשפטי לממשלה הוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה. מה אתה חושב על זה? זה דבר תקין? זה דבר שהוא זמני, זה לא דבר מהותי. בקרוב מאוד ימונה פרקליט מדינה, ולתלות על זה את כל התורה כולה. אני גם בעד ביקורת על בגץ, אני בעצמי השמעתי ביקורת על בגץ, הייתי יועץ שר משפטים יוסי ביילין שהלך נגד נשיא בית המשפט העליון הכי חזק שהיה אהרון ברק ברפורמה שהוא רצה להעביר בבתי המשפט, אבל זה היה תוך כבוד לבית המשפט. כשמדברים על דיקטטורה של בגץ, זאת לא ביקורת בעיניי עניינית, כמובן שהיא לגיטימית, אבל היא לא עניינית והיא שומטת את הקרקע. אני יודע שכנרת היא כבוגרת משפטים וכאדם שאני מכיר אותה, אני מבין שהיא יודעת את החשיבות של בית המשפט למארג החברתי שלנו ולמדינת ישראל. אבל הרבה מהצופים והצופות שלנו ששומעים דיקטטורה של בגץ ועושים דין לעצמם וכל הדברים האלה, זה שומט את הקרקע מתחת הדמוקרטיה שלנו. ושוב, יש לנו דוגמאות רבות היום בעולם של דמוקרטיות שהדרך שלהן להפוך לדיקטטורות למעשה, או דיקטטורות של הרוב. שוב, אני מזכיר, דיקטטורה זה לא מישהו שעולה לשלטון בלי שלטון רוב. הדיקטטורות הכי גרועות, מוסוליני וגם בגרמניה וכל הדברים האלה עלו בבחירות של רוב העם. מה הם עשו דבר ראשון? הם החלישו או ביטלו או הפכו את מערכת המשפט לאומרת הן. וזה דבר מאוד מאוד מסוכן, מערכת המשפט חייבת להיות עצמאית. נגיד בארצות הברית, אוקיי, לא, אתה תיתן לי לדבר כי אתה לא... בשמחה, אבל אנחנו רוצים שגם יהיה לכם עימות ביניכם. אתה, אחרי שתגיע לעמק השווה, אז תתחיל את העימות. אנחנו, שבארצות הברית לדוגמה, שהשופטים, לא כמו אצלנו, שיש בחירה מאוזנת, שיש בה אלמנטים גם של הממשלה, גם של הכנסת וגם של מערכת המשפט, שם הנשיא ממנה וממנה לכל החיים. הנשיא הזה מינה, אם אני לא טועה, שני שופטים, ועוד לפניו היו, יש רוב שמרני בבית המשפט, למרות זאת בית המשפט העליון של ארצות הברית, ביטל חוקים שהעביר טראמפ, ביטל מדיניות שהעביר טראמפ, ועשה את זה, למרות שיש לו רוב שמרני. גם בישראל, בית המשפט שלנו יחסית, הוא היה אולי בעבר דיבר גבוהה גבוהה על אקטיביזם, הוא לא בית משפט כל כך אקטיביסטי, הוא לא מבטל כל יומיים חוק, זה פשוט לא נכון, ובטח לא עושה את זה כלאחר יד, הדבר, אבל כשהוא עושה את זה, זה מתוך דאגה למיעוטים, שזה תפקידו. אז ברשותך, אורי היקר, קודם כל אני מקווה שאנחנו התאזנו קצת מבחינת הזמנים. אנחנו רואים את חוק ההסדרה, במשך 3 שנים עבדו עליו משפטנים, גם ישראלים וגם בינלאומיים, להכשיר את ההתיישבות היהודית במדינת היהודים. אנחנו רואים את חוק הפיקדון, שבמשך 4 פעמים בגץ ביטל את החוק, שאמור לעשות הגירת חוץ לכל הפורעים והמסתננים שיש לנו בדרום תל אביב. יכול להיות שאתה תגדיר את זה אחרת. אני רואה את מה שקורה שם. דיקטטורת הרוב. וברשותך, להגדרה של דיקטטורת בגץ, רבים מן הצופים יגידו שאם אני הולך עכשיו ואתה הולך עכשיו וכנרת הולכת לבחור בקלפי ו-5.9 מיליון מצביעים בוחרים מי ינהיג אותם, ואז מגיעים בין 11 ל-15 שופטים שבחרו את עצמם, אם אנחנו מסתכלים על הרכב הוועדה למינוי שופטים, ומבטלים את רצון העם. איך אתה קורא לזה אם לא דיקטטורה? זה ממש לא דיקטטורה, אני קורא לזה דמוקרטיה בריאה. כמו שאמרתי, כמו בארצות הברית, כמו בצרפת, כמו בהרבה מאוד מקומות. בכל מקום שהוא דמוקרטיה אמיתית, יש בקרה שיפוטית
על, על מדיניות של ממשלה וגם על חקיקה. במקרים הספציפיים האלה, זה באמת שתי קבוצות. אחת זה הפלסטינים בשטחים, שאין להם שום מגנה כי הם חיים תחת שליטה צבאית ישראלית. כלומר, אפילו החוק הישראלי שיש לאזרחים ערבים פה, או לך ולי, לא חל שם. ולגבי מבקשי המקלט, שגם אין להם זכות הצבעה בישראל, כלומר, הם מיעוט שזקוק להגנה. אני רוצה להזכיר לך שבלעדי בגץ, שוב, יכול להיות שחלק מהצופים שלנו לא יאהבו את זה, לא היו זכויות ללהט"בים במדינה הזאת. אין להם, הם לא יכולים להתחתן, הם לא יכולים, הם לא יכולים פונדקאות, הם לא יכולים פונדקאות, הם לא יכולים להתחתן. זה אומר שהם לא דואגים למיעוטים. למה בגלל הכנסת? הרגע אמרת שהם מבקרים את הכנסת. כל הסדרי הזוגיות בין להט"בים, שראש הממשלה שלנו מתגאה בהם, הכל בזכות בגץ. כל הדברים האלה, הכל בזכות בגץ. בזכות בגץ? העובדה, כן. בזכות בגץ? איפה בגץ נכנס? בגץ כל פעם במשך שנים גורר את ההחלטות. בזכות בגץ אליס מילר. שמה אנשים? שנשים משרתות כטייסות בחיל האוויר. תודה רבה. בזכות בגץ. כן. סליחה, זה לא בזכות הממשלה והכנסת. לא, זה אבל לא בזכות. אין, זה אין, דיקטטורה אין, של בגץ. לא, אבל אתה לא יכול חברים. להביא החלטה אחת ולהפוך את בגץ באמת לשמה בגץ זאת. לאורך השנים שומר, חברים, רובי וכינרת, אנחנו בזמן קצוב, הלוואי והיו לי עוד 20 דקות לתוכנית הזאת, כי זה עימות מאוד מאוד מעניין, אבל הזמן שלנו קצוב. אז לפי חוקי הפורמט, אני מזכיר לכם, יש לכל אחד מן הצדדים 30 שניות להציג את העמדה שלו לצופים, מסר שהוא רוצה שהצופים בבית יישארו איתו. נתחיל איתך, בבקשה. אני חרד למדינת ישראל, אני בטוח שכל הצופות והצופים שלנו, כולנו, עם אותה גישה שאומרת, מדינת ישראל היא מדינה שהשגנו בזהה ובשנים ארוכות, 2000 שנות גלות, שרצינו שתקום פה מדינת העם היהודי. אני מציע מאוד, בגץ, בית המשפט, מערכת המשפט, הן הערובה, הערובה להיותנו פה דמוקרטיה. הדמוקרטיה לא פחות חשובה מהלאום היהודי בחזון הציוני, צריך לשמור עליה. תודה רבה לך אורי, דברים בהחלט ברורים. אני רוצה להעביר את רשות הדיבור אלייך, עם החיוך המקסים, 30 שניות מסר לצופים, שאת רוצה להעביר, בבקשה. שמערכת המשפט ומערכת אכיפת החוק הן המערכות החשובות והנדרשות ביותר במדינת ישראל, ועל כן אנחנו חייבים לבקר אותם בוקר וערב, לבדוק באמת שמערכות ניגוד העניינים שמתקיימות בבית המשפט העליון ואותה התנהלות של גורמים במערכת אכיפת החוק הלא חוקיים תיבדק, כדי לשמור על המערכות האלה נקיות משחיתות עד כמה שניתן. תודה רבה כנרת. חברים, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו, זה לא מה בכך. אני רוצה להודות לכם הצופים בבית שהייתם איתנו בעוד תוכנית של העימות. כמו שאתם רואים, עברנו לשעות 5-6, ימים ראשון עד רביעי. אנחנו ניפגש שוב ואני אאחל לכם יום מקסים. להתראות.